הרג אותי שאני בתוך הבית. עדיף שאפילו יפנש אותך, שתראו ש... עלה, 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 פצוע אחד, עלו! אתה יכול להרים אותי עוד הפעם אולי. עוד אחד, עוד שתיים יש שם, עוד שתיים יש שם, עוד שתיים. אני יודע, אני יודע, אני יודע, שנייה. עוד שתיים, עלו! אחלה, אחי, אה. עוד שמה בסיכון שלי? עלו! One shot. Wow, hey, how much bugs are more?